נתחיל עכשיו מיד ללא הפסקה, חברת הכנסת מירב בן ארי. יש לכם ברקודים שהם הצעת החוק המעודכנת, אתם יכולים לסרוק אותם בטלפונים ואז לראות את הצעת החוק שעליה אנחנו מדברים. שלום לכולם. למה שמת אותי עם המרצה שלי לדיני משפחה? אני לא אפסיק לפטפט איתו הרי. וכל זאת אומרת לו, אין עליך, אין עליך. זה לא קל לי פה, אני בסוף, אני בוגרת של המקום הזה, גם תואר ראשון וגם תואר שני, אז אני מגויסת. תראו, אני שמעתי כאן הרבה דברים, קצת פסתי את ההתחלה, כי הייתה לי איזה פגישה חשובה בבוקר, אבל אני אעשה סוג של סדר לפחות ברמה הפוליטית. הכנסת, ועדת החוקיות, קיימה קרוב ל-13 דיונים על החוק של שימוש בזרע של נפטר. התחלתי עם בית שיטרית, עם פרשה, נשארתי אני וניהלתי את הדיונים ביחד עם קודם כל המשפחות השכולות, שגם אהובות עליי כאן שישועות כאן, באמת שגם נכנסו לי ללב, לא רק מבחינת חברי כנסת, פשוט הם שמה. כמובן, ביחד עם משרדים, ארבעה משרדים משמעותיים, ביטחון, משפטים, בריאות ורווחה, אלה ארבעת המשרדים, ובוודאי נציגי ציבור, גם מהמקום המשפטי, וכמובן גם מהמקום הדתי, שהגיעו ובאמת ליוו, ובסך הכל 98% מהזמן, זה היה דיונים מאוד מאוד ענייניים ומקצועיים, וגם עסקנו בביציות ובזה, וכן ניסינו. ולאחר באמת שהחוק היה קרוב, תראו, יש מלא דברים שצריך לתקן, והתכוונתי גם להשאיר הרבה דברים לשנייה שלישית, כמי שמכיר את הכנסת, מכיוון שזו הצעה חוק פרטית שלי, זה היה בטרומית, וכל מה שרציתי זה להכין משהו לקריאה הראשונה, וכמובן צביקה האוזר, פה, נראה, לא רק מגיע, גם אני מתייעץ איתו על הרבה דברים, ויוזם החוק עוד לפניי, אני המשכתי את הדרך שלו, ובאמת, בסך הכל, גם הרבה פעמים דיברתי על זה עם צביקה, החוק היה יחסית במצב טוב, בוודאי שישרנו נושאים לשנייה שלישית, חלק מזה זה גם המציאות. וברגע שהחוק היה כבר די אפוי, כי נכנס הנושא הפוליטי, שבו יו"ר ועדת הבריאות אמר לי, בלי החלטה של הרב הראשי, החוק לא עולה לראשונה אפילו. ואז התחלתי את פרשיית הידידות שלי עם הרב לאו, ואני אומרת את זה בידידות, כי מצאתי איש שיח מרתק, שבאמת ישב ולמד את החוק ביחד עם הנוצים שלו, אחד מהם גם רופא נשים, גינקולוג הרב אלפרין, ובאמת ישבנו יחד גם על המדוכה, לדעתי הייתי אצל הרב הראשי לפחות 4 פעמים. אגב, פגשתי אותו גם ממש בטקס יום השואה ביום שני, וזה... סיימנו את הטקס, ודבר ראשון אני רצתי לה והוא רץ אליי, זה היה מין כזה, מין אירוע כזה נורא משעשע, כי שנינו אמרנו, אוקיי, מירב אנחנו צריכים לדבר, לכן הרב בסך הכל גם בא ואמר, האירוע הזה הוא אירוע שהוא גם דתי. עכשיו, כל מה שמנדלסון אמר זה כמובן נכון, ישר אני מתחילה לכתוב, כאילו אני בכיתה, וזה נכון. הכנסת מתעלמת, ומי כמובן יודע, אני בהורות משותפת, אבא של הבא שלי הוא גיי, יש לו בן זוג, יש להם עכשיו ילד שיבואו בפונדקאות, הוא חושב, עליי אותי לא צריך לשכנע, אני כאן שבוי של ההורות המשותפת. זה ככה אני חיה את חיי, אני הייתי הרווקה הראשונה בכנסת שבאה עם בטן, ומה לעשות, כמוני עשיתי כתבת שער בשבעה ימים, כי גם לקחתי את זה כדגל, להיות גאה בהורות המשותפת שלי. להגיד לנשים בנות 40, אל תחכו, תביאו ילד, אבל פה אני סוגרת את הסוגריים על ההורות המשותפת, פעם הבאה. חוזרת לרב הראשי, ובאמת ניסיתי הכל, אמרתי את זה גם להורים, ומכירים אותי שאני בולדוזר, ועוד לא ויתרתי, אבל בסד הזמנים, בטיימליין שהיה לי שבוע וחצי לסגירת כנס החורף, הבנתי שזה כבר לא מתכנס, עכשיו דיברתי שוב עם הרב הראשי, ושוב פעם אני אלך אליו לקראת הכנס הקיץ. אבל יש פיל גדול מאוד בחדר, והנושא הפוליטי הוא נושא דתי. דתי, ולפי אותם גורמי דת שישבו אצלי בוועדה, אין מצב שאחרי החוק, עזבו את כל חרבות ברזל, עזבו גם את משפחת שחר, עזבו את... מהחוק והלאה, יצטרך את הטופס של הקונסנט, שזה לא רק רצון, אלא הסכמה.
ואני אמרתי לו, אוקיי, בסדר. השגתי ממשרד הביטחון אס-אמס לכל מלשב. אפרופו שיחתכם על גיל 18, הוא יקבל אס-אמס לטלפון שלו עם טופס לאגף הטפסים הממשלתי. הכנו טופס קל, הכנו טופס, הכל הכנו. שנייה, שנייה, תפריעי לי, תאמין לי, הקשבתי לכל מה שאמרת. אני ממש כאילו בבסיס של זה. השגנו את הטופס, השגנו את העניין, ואז באתי ואמרתי, אוקיי, הבחור לא חתם. מה עושים? לא, אין טופס. אין טופס. תן לי לפחות אפשרות בבית המשפט, שההורים ילכו לבית המשפט ויגידו, הוא לא חתם, לא, מי כמה מיטה מקבלים את זה לזה, בכלל מסתכלים עליהם. ואני אמרתי למשפחות השכולות, לחלקם אני לא עשיתי כנס ואירוע, לא מעניין אותי, אמרו לי, תעשי כנס, תדברי עם כולם, לא. כל מי שמתקשר אליי, משפחה שכולה תמיד עונה, ואמרתי להם, תראו, אני לא יוציא תחת ידי חוק שיחמיר את התנאים שיש שם במדינת ישראל. אין מצב. למה לי? למה שאני אדם שבמהות שלו מאמין באורות משותפת? זה אמרתי לכם, זה הבת שלי, זו הבת שלי. אני לא הוציא את זה, ולכן כל המשפחות שהתקשרו אליי, אמרתי להם, משפחת רמה יקרה, תוכה של רז ולשפון, מי לא? לכו לבית המשפט עם עורכת דין טובה, דברו על הקונספט, על הרצון, הבן שלנו מאוד אהב ילדים, הוא היה מדהים עם האחיינים, ואני בטוחה ששופט או שופטת, יהיו יותר, הרבה יותר אינטואיט מאשר הכנסת. עכשיו, תבוא גם משפחת שחר בצדק אומרת, אבל אצלי זה לא קרה. ואני כל הזמן אומרת להם, מה שהיה בחרבות ברזל לא היה מעולם במדינת ישראל. מעולם לא הגיעו למשפחה שכולה לפני חרבות ברזל, דפקו בדלת, הפילו את בשורת היום ואמרו לך, יש לך עכשיו זמן לקצור. לא היה דבר כזה. אפרופו שינויים חברתיים. מי היה דופק בדלת ואומר למשפחה בואו תקצרו? אין דבר כזה. בבקשה, את נשמע מה שהיה אצלכם, זה אירוע נדיר ולא סתם אמרו ודיברו איתכם. אבל לפני חרבות ברזל, אגב, גם התושייה של משפחת רם ללכת ובאמת להביא ולעשות זה רק כמובן כמה צעירים נהרגו בנובה שבכלל לא היה להם סיכוי לעבוד מה שבאמת מירב ומנשה עשו. ועם זאת, ופה אני ממש חוזרת למה שאמרת, היום הדפיקה בדלת מלווה בנושא של אפשרות לקצור זרע. לא צריך להגיע לביצית, נגיע לזה, בואו קודם כל נסיים את הערות. אני לפחות מתקדם איתו. כי השארתי לשני השלישית הביציות. האירוע הזה, ובא אליו, באמת, בא שר המשפטים, ואני אומרת מילה אחרונה לטובת שר המשפטים, זה כן חשוב לי להגיד עליו משהו. בא שר המשפטים יריב לוין, ליברל, ואמר לרב הראשי את מה שאמרת. אמר לו, די, יש משפחות חד-הוריות ומשפחות, תתקדם. וכל מה שניסינו לא עבד. אני לא, ובזה אני באמת מסיימת, לא מכוונת לוותר, פגשתי את הרב הראשי שבוע, אני אחזור אליו. אבל אני, הנה אני אומרת לכם, לא רק לדבר על עצמי בגוף שלישי, אני להוציא תחת ידי חוק שיפגע בכם שאתם הולכות לבתי המשפט. זה מה שיקרה.